טוב, זה לפני הצביעה. זה לפני הצביעה, החידוש של האמבטיה. זה אמבטיה שנצבעה לפני 6-7 שנים. סך הכל נשמרה, אבל דורשת צביעה מחודשת. הזמן עושה את שלו. יפה. חזרנו לעבודה, התחלנו לעבוד. וואו, תראי כבר, עוד מעט 12. התחלנו מאוחר. דיבורים, דיבורים. יאללה. חתול. אני ראיתי חתול. טוב, זה לפני הצביעה, בואו נראה אחרי הצביעה. זה אחרי. מתאים.